שלום לכולם, ברוכים הבאים להגרלת סוף שבוע מתנת חברת פריים למשתתפי יריד הדיור. בואו נתחיל. פרס ראשון שנתחיל עכשיו זה של סוף שבוע ברשת ישרוטל בארץ. הזוכים המאושרים, נעבר קצת. והזוכר הם אלעד אלזם. אלעד אלזם. רגע. מברוק, מזל טוב. יפה, סוף שבוע. סוף שבוע. עכשיו נגריל גם את הארוחה הזוגית. ארוחה זוגית, פרס השני. הרבה פרטים בה. הזוכים הם היא. אחד שגם יש פה מייל. ניר שוורץ. ניר שוורץ. יפה. מזל טוב לניר שוורץ. ולאלעד אלזם. יפה מאוד. רואים טוב? יופי. בהצלחה.